טוב, הזמנתי משלוח בגדים מיפעת בר. מה שאני אוהבת בבגדים שלה, שזה גם נוח וגם יפה. אז אני תמיד מזמינה מהם, ועכשיו אני הולכת להראות לכם מה זה נעשה. טוב, קודם כל עליונית כחולה, שאפשר לשים אותה גם כחולצה וגם לפתוח מעל חולצה לבנה. תכף אני אמדוד הכל. יש פה חולצה לבנה שהיא גם קצת שקופה, זה בדיוק מה שאני אוהבת, חיפשתי מלא זמן כזאת, שאפשר ללכת כזה עם טופ מתחת ועם נכנס לבן, או שחור, ממש אוהבת. חולצה בייסיק לבנה, מתאימה כזה להכל. טוב, זה מכנס שאני כנראה הולכת לחרוש עליו. תראו, זה מכנס בדיוק בגזרה שאני אוהבת, שזה ככה מתרחב למטה, זה עכשיו הולך חזק, ואני הולכת לחרוש עליו. ויש לנו פה מכנס אחרון לבן, שרציתי להתאים אותו עם הגופייה, שהוא יכול להיות מושלם איתה. וואו, אני הולכת למדוד הכל.